אבל אם תביאו ביצירה הזאת קצת יותר, ופתאום תוכלו לראות חילות ותקופות שונות כמה שזורים פה בתוך המצב. כי בשל ימין יש את הצנחנים שחלק אומרים שזה תמיד מזכיר להם את המיד ושזה נראה להם כמו המיטה. ובצד שמאל יש פה פרשים, רואים סוסים מתקופת המשנים היהודיים, כמו שכאן למעלה, ולמעלה יש את חיל האוויר, את המסוק, ראיתם אותו כבר? כבר יגיע לצד ימין. וכמובן חיל רגיל, שריון, הטנקים. אבל אם תיקחו לכם חייל אחד בודד או קבוצת חיילים אחת, תביטו בין 5-10 שניות. תוכלו לראות שכל ג'יפ שנע כאן במיצג, תוכלו לראות שמשהו מאוד מיוחד קורה.